מה קורה חבר'ה? עוד פרק של באטלפיל, למה לא? וואו, אנחנו במפת בנדר דזרט. מפת בנדר דזרט, זו המפה הכי גדולה שאי פעם עשו בבאטלפילד, ו... כן, היא די גדולה, אפשר להגיד, אני לא חושב כל כך, אבל היא די גדולה יחסית לבאטלפילד 3. אני עדיין חושב שבבאטלפילד 1 אפילו היה מפה יותר גדולה. למקרה שאתם לא יודעים, זאתי הרחבת ארמרד קיל, אם אני לא טועה. רגע. וואו, אני ב-AC-130. הפסה פה, זה שאי אפשר לטוס איתו. אני לא הבנתי למה הם עשו את זה. למה, דייס? מכל המשחקים שבעולם. דווקא את זה. מי יורה עליי? מה זה? הקלוץ הזה? אוקיי, כדאי שאני אצנח. וואי! או-או. אני כזה לא רגיל לשחק במחשב. אחד אחרי הרבה זמן שאני לא נוגע במחשב. ויש פה מישהו. יש פה מישהו! אני לא מאמין! You got punked! זה הקולות האלה של השכפים. איזה חמוד אתה. אני אקח לו את הנשק. וואי, זה אותו נשק נראה לי. אה, לא. וואלה, כמעט אותו נשק. אותו דבר. סתם, אני לא יודע אם יש לי אותו. בפלייסטיישן אני כבר ברמה מאוד, מאוד מאוד גבוהה, אז אני חושב ש... אני די ראיתי כבר את הכל פחות או יותר. אני חושב, אני מאוד מתרגש כי זה שונה. ויש שם חייל. קיבלתי אסיסט? על מה? אוי, אוי, אוי! למה אני אינג'יניר? אוי! בטח לא שמתם לב? אה, בטח ששמתם לב. לב ש... יש לי כובע של זאב על הראש. אז כן. מה תתחיל להיות טייסים? תראו איזה תא מפורט. וואו, וואו, וואו. המחשב זה קצת שונה לעומת הפלייסטיישן, למרות שאני הייתי פעם טוב במחשב, בבאטלפילד 2. עכשיו זה קצת מוזר לי. אני לא חושב שזה חכם כל כך, אבל עדיין. מי לא אמר שאני אדיר, אה? סתם. וואי, זה היה מגניב מאוד מה שעשיתי, כי בדיוק נפלתי עליו. וואי! מי הוא יורה? סתם יריתי עליו. בטח לא יודע מה קורה עם... מה קורה שם? מיינס, נשים מוקשים. חייב למקש פה את האזורים. יא, יא, יא. או! טנק! מה אתה רואה עליי? אני רץ, אני רץ. בוא נעשה קפיצה. רגע, איך אני עושה? וואי! רגע, הופ. נו, זה שלב באמת ענק, אבל... לא יודע, הוא לא עושה לי את זה. יש שלבים שממש עושים לי את זה, זה לא. זה כזה... קח קצת מניוק טאון כזה, כמו Call of Duty, קח קצת מאל על המיין, מבטלפילד 1942, וזהו, כאילו, אין פה מחשבה מאחורי זה, זה קל לבנות שלב שהוא גדול פשוט. כמה מתערבים שאני אמות עכשיו? הייתי קרוב. Oh my God. listen to the ocean. Okay. Ah!
כמה אני טוב עם צלב. אוקיי. אוו! בטח לא יודעים. אני לא יודע, לא יכול להשלים את המשפט הזה, אני פשוט סתם יצא לי פשוט להגיד איזה משהו. אוקיי. אובג'קט. על מי הוא יורה? הוא לא ש... ואני כמו פוץ. אני יודע שזה לא קשור, עדיין. מי הוא ירה? חבר'ה, את כל הוידאו הזה אני ערכתי, כאילו, הוידאו הזה לקח קצת יותר זמן, לא הלך לי מי יודע מה, אבל אני תמיד אופטימי כשזה נוגע בבטלפילד. אני מקווה שאתם אוהבים את הוידאו הזה, אם לא אז זה היה שווה לתחת. כמה אני הולך למות? טוב חבר'ה, אני שמח שצפיתם בי, אני מאוד מאושר מזה שלפחות יש אנשים שכן אכפת להם ממני. וזהו, אני אסיים פה את הגיימפליי, כמו שאמרתי, שלב בנדר... בנדר... שכחתי איך קוראים לזה... בנדר דזרט. ואני אעבור ככה על כל ההרחבה הזאת ספציפית, כי היא מאוד אהובה עליי, זה קונקווסטים. אז תצפו למשהו חדש בפעם הבאה, עד לזה שיהיה למחשבת אנד גיים, ואז אני אראה לכם אותו. תודה שצפיתם, יאללה ביי.